בוקר ב... אוי, קיקי, דרכתי עלייך, אוי ובוי, סליחה, חמודה. דרכתי על קיקי, בוקר טוב, חברים וחברות. ולוג מספר הרבה, איזה כיף. הולך להיות לנו בוולוג הזה. אני כאן בבית משפחת, אף אחד לא נמצא כאן. איזה כיף, שקט, גילחתי את הרגליים אתמול. איזה כיף, לקראת האימון לגדי שהולך להיות היום. עדיין במסה, עדיין נעולה במשקל, עדיין מכוון לתחרות במאי. כן, כן, חברים וחברות, תחרות במאי, מי שלא יודע, עדכנתי בסטורי. פלינג, סטורי. פה הכל מעודכן ופה הולך להיות כל הכיף של ההכנה לתחרות הזאת, וזה הולך להיות כאן. אבל הוולוג הזה לא מדבר על ההכנה לתחרות שלי, הוולוג הזה מדבר על מקום שהתחרתי בו לפני חצי שנה, תחרות פלינג, MBC. כן, כן, זה התחרות של הלא טבעיים, שמסתבר שעכשיו הם עשו קטגוריה של טבעיים, שהיא הרבה יותר רצינית מהקטגוריה של טבעיים שאני הייתי בתחרות הקודמת, אבל הפעם אני הולך להיות קהל כפרה, אני הולך לראות, אני הולך להיות שבע שם. לשבת בקהל ולראות את החברים שהולכים להתחרות שם. הרבה אנשים הולכים להתחרות שם, אני לא בטוח בדיוק מי, אבל אני יודע שיש תחרות קשה ותחרות גדולה ותחרות מטורפת באיגוד של הטבעיים, באזור של הטבעיים בלבד, נכון קיארה? תברך! אז אנחנו הולכים לראות בדיוק מה הולך להיות שם. ממש מעניין אותי לראות, השנה הם עושים את זה באמת הרבה יותר רציני, כל הקטע של הטבעיים. כל החבר'ה הלא טבעיים, אנחנו גם נראה אותם, אבל הם קצת פחות מעניינים. אנחנו טבעיים לנצח, נטי פור לייף. אז אנחנו הולכים לראות מה הולך להיות שם. אני הולך לבד, איזה כיף. אף אחד לא מצטרף אליי פעם. אבל הולך להיות כיף, הולך להיות משגע, הולך להיות מדהים. אז אנחנו נפתח את ארוחת הבוקר שלנו עם מעדן חלבון יפה. אין מעדן חלבון יפה, אין יופלגו 100 ומשהו קלוריות, זה רק ה-130 קלוריות. מקווה שהוא לא פק תוקף, אנחנו נגלה מיד. איפה התאריך? הנה, רביעי לעשיר. רביעי לעשירי? What the fuck? מה תאריך היום? למה? כן, רביעי לעשירי, אז זה ישירות לתוך הפח, כי היום ה-24 לעשירי, כן כן, זה התאריך שאני מצלם את הוולוג, והוא יעלה ממש עוד הרבה מאוד זמן. אבל, טוב, מה קורה שאין מעדנים, וזה צריך לצורך לפח? מחליפים את המעדן בסקופ אחד. סקופ אחד של חלבון, נותן אותה בכפית חמת בוטנים, ופיטה, פי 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 פיטה, פיטה, let's go, נותן אותה, תמיד אני בוצע אותה לשתיים, ונותן אותה, כי ירד בא, אנחנו ממש בסוף הארוחה הזאת אנחנו נצא, יהיה כיף מאוד, יהיה נדיר מאוד, פולי ימוד כאן בבלוג הזה, חברים. וואי, אני מצטער, אריאל, חפרתי לך פה של החיים, ו... תיק הארוחות כמובן של מיי פרוטיין, איזה כיף, נותן פה את ה-450 גרם אורז, 200 גרם חזה עוף, ואופה, אופה, אופה, שימו לב מה נפל, אופ, לא התכוונתי בכלל. פיטה אחת, משליך אותה, ככה פרוביזורי איך שזה, וכמובן, קטשופ איז לייף, קטשופ איז לייף, גם לתחרות אנחנו ניקח, תראו על הדרך. This is my outfit for today, and if you don't like it, you could leave. Okay, thank you. יפה מאוד, הבלוטו זוכר אותי פה באוטו של אבא, אוטו גדול, איזה כיף, תענוג, דלקן, ברכה. כפר הנופש, לוד, היכל הספורט, לוד, 18 דקות, פי, ברכה, איזה כיף זה לגור במודיעין, let's go. בום, היכל התרבות, לוד, איזה יופי. מה זה, מה את אוכלת שם? 100 גרם אורז, שקול מדוד. 100 גרם אורז, שקול מדוד. למה את לבד אבל? מאמן, איפה המאמן שלך? המאמן שלי במוסקבה. מה במוסקבה? אבל פה זה לוד, זה לא מוסקבה, עוד גלבל. כי אתה טמבל. תראו איזה חניה תפסתי פה עם האוטו של אבא, כמו מלך. זה הלבן? כן. אוי, כבר נכנסתי בו. עוד מעט כל החבר'ה יגיעו, ואני פה בינתיים. אני אכנס עוד שנייה פנימה ונראה מה הולך להיות. מוכר לי המקום הזה, ומוכר לי הבן אדם הזה. אתה בכל ולוג, במקרה, בטעות. זה מלא פה לבד, למה לא נרשמים פה? פעם שעברה גם עלית. רגע, אתה הולך לי? הולך? אני מלווה את רומי. את רומי, היא פה? מעניין. יופי, מה אתה עושה את האורך תמונות? סרטונים, let's go, let's go. תקשיב לי טוב, אני רואה אותך פה אוכל פרחיות, ואני רואה את הכפפות. רעיון אוריג'ינלי בלבד. אני אומר לעצמי, בוא לזה גאוני, שם את הכפפות, ואז נצבעת. קודם כל נצבעים ואחר כך שמים כפפות. כן, אז אתה לא מורה את הצבע בכל העולם. סליחה, אני ב-6% שומן. אז תראה אותך, אבל תראה את הגיינז. וואו, מה אתה עולה קלאסיק? גם וגם, מנס פיזיק וקלאסיק. תן ביס, תן ביס. לטס גו! אותו חדר, אותו מיקום, אותו ולוג, רק חצי שנה ו-13 קילו יותר. אני, לא. ועוד שרירים. ועוד שרירים, איזה יופי. נראה יותר? כן. נשמן עכשיו. אבל אני עולה היום. תראו לי את הגבל. גם אתה עורב מול עלייך. או שיט, תראו לי את זה. לטס גו! יא בודי! או מי גאד. וואו. תראו אותי בבלוג, נשבעת שאני מעריצה, הם לא מאמינים באמת שאני מעריצה. אני צופה מספר אחד, אני רושמת למטה. אני צופה מספר אחד. מתי אתה עושה את האתגר של ה-SMF15? אני לא עושה את זה. אנחנו היום ב-MBC, יאה בייבי. בודו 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 בודו. מהיום אני לא עורך יותר. קרוס פיטריות שמתחלות בפצועות גוף, ראיתם דבר כזה אי פעם בחיים שלכם? תרשמו פה בתגובות. לא יודע. אוה שיט. הוליגנציה, מה באתי? אני מלבוש. היי נוי.
אז יאללה, יאללה, אני הלכתי שם. אז יאללה, לשכב דנה. אני אראה לך איפה היינו בזה. לא, באמת. למה לא? אתה מרוקן אותך. זה טוב. אני פה, חברים. לג דיי היום. יופי נוי, בדיוק צילמת, ניכנס מאחורה, באמת? זה מה שתכנת לעשות? יפה. כל הכבוד לה. טוב, עם האוטו הקטנצ'יק שלה זה קל לחנות במקומות. עם המפלצת הזאת זה קצת קשה יותר. מה אנחנו צריכים עוד? בוא נזל פה. היי, לא אמרת שלום לבלוג. היי. שלום לבלוג. היי. שוב, פרופיט יבנה. מה? אנחנו הולכים לאייקון מודיעין. מתחם פיטנס מודיעין. אלת, פיטנס לנד מודיעין. לא משנה, נו, זה היה מצחיק באותו רגע. לקחת כל השיט שלך, מה? כן, זה הכל עליי. יפה מאוד, הכל עליי. איך קוראים למקום הזה? חלל התרבות לוד. שוב פה, חנינו רחוק, איזה כיף. נכנסים עכשיו ברגע זה לתחרות, ללכת לראות את כל החבר'ס, שאנחנו לא בטוחים בדיוק מי הולך להיות שם, שאנחנו מכירים. בטוח זה יפתיע אותנו, בטוח מסתכל וכזה. אה, הוא גם מתחרה! אה, גם הוא! אה, איזה גבר! הולך להיות מעניין בכל מקרה, אנחנו נצלם פה את כל הדבר היפה הזה, וניפגש שם. ביקיני, FBC, עד 21. מתחרה מספר 18, דנה אביסני! לא, לא, מאיה, מקום שני, מאיה. ובמקום הראשון, מתחרה מספר 100, רומי שרביט! אחוות ספורטיביות זה תמיד דבר טוב. חבר'ה, אתם יכולים למחוא כפיים? הם עייפים, לא אתם. מה המתאבל בעצם? המקום השלישי המכובד, על פי החלטת השופטים, מתחרה מספר 32, אוסייד מלחם. מתחרה שזכה במקום השני, על פי החלטת השופטים, מתחרה מספר 44, דוד טבייב. קלאסיק פיזיק MBC 2022, על פי החלטת השופטים, הגיע למתחרה מספר 109, דרור עזרא. חבר'ה, להקשיב אליי בבקשה, רבע סיבוב לימין, פנים אליי, פנים אליי, רבע סיבוב לימין. חברים, לכו בבקשה, כולם צעד אחורה, התאורה יושבת עליכם יותר טוב שם, תאמין לי. על פי החלטת השופטים, במקום השלישי המכובד, הגיע מתחרה מספר 91, אביהו מושרי! במקום השני המכובד, הגיע מתחרה מספר 95, אביאל אמירה! חברים, זה היה קרוב, הם כולם נראים נהדר. ממש, הניקוד פה הוא על חוט השערה. קלאסיק פיזיק נטורל, טבעי. מעל מטר 75, מתחרה מספר... יפה, יפה מאוד, נכבה לי המצלמה באמצע בהכרזה של הזוכים, אבל אחרי זה הפעלתי את הפלאפון והכל בסדר, יש לנו את הסוף של הכיף הזה, אני שמח מאוד. מסתובבות ברבע סיבוב. תסתכל אליי, רבע סיבוב לימין. רבע סיבוב לימין גם לשופטים. על פי החלטת השופטים, ביקיני עד גיל 30, MBC, במקום השלישי המכובד, הגיע למתחרה מספר 88, אביב בוסקילה! טוב, חברים, נפלה כאן טעות, אנחנו מתנצלים, נפלה פה טעות. במקום השלישי, מתחרה מספר 18, דנה ביסני. על פי החלטת השופטים, הגיע למתחרה מספר 34, ורוניקה מילמן! ובמקום הראשון, מיס ביקיני 2022, מתחרה מספר 4, ויבה טיטו! סיכום הוולוג הנפלא הזה שהיה פה עכשיו, קודם כל, כל מי שהגיע עד עכשיו לכאן בסרטון הזה, בבקשה תחצו על הסאב, אנחנו רוצים להגיע ל-20,000 עוקבים, שזה יהיה מטורף באמת, ואני רוצה להתקדם עוד ביוטיוב, ואני רוצה לעשות שתי וולוגים בשבוע.
זה יכול להיות ממש מגניב ומעניין, אבל כל מה שאני צריך זה ממכם, בבקשה, את הסאב הזה ואת הפעמון, תגיבו על סרטונים, תאהבו אותי כמו שאתם אוהבים, גם בטיקטוק וגם באינסטגרם, חשוב לי מאוד כל צבא החלבונים, חברים, אני מחכה לכם פה ביוטיוב, כי הולך להיות פה עוד מלא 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 כיף. אתמול זכו רומי, פלינג, זכתה באלופת האלופות, וליאור קוגן, פלינג, זכה באלוף האלופים בקלאסיק פיזיק, סליחה, בקלאסיק פיזיק, שזה מדהים ומטורף, באמת, הם ניצחו אנשים לא טבעיים, והם טבעיים בעצמם בוודאות, כי הם הולכים גם להתחרות ב-WNBF, שיהיה כנראה בעוד כמה שבועות, ואני אצלם גם שם מה הולך להיות בתחרות הזאת. תודה רבה לכל מי שהיה כאן עכשיו בוולוג הזה וראה את הוולוג הזה ולא עשה סאב לערוץ, אז אני לא אוהב אתכם. מי שכן עשה סאב לערוץ, אני אוהב אתכם. תודה רבה לכולכם. היד שלי מתקרבת אליכם עכשיו ברגע זה. נפגש בוולוג הבא. Let's go. יש לי קקי ענק, וואי.